מהו גלוקגון? גלוקגון הוא הורמון המשמש לטיפולי חירום במצבים של היפוגליקמיה חמורה עד מצב של איבוד הכרה. במצב שהנך נזקק לערכת גלוקגון, יש לבדוק את שם התרופה ותוקפה. בתוך מכסה הערכה ישנם איורים המנחים את סדר פעולות הכנת הגלוקגון. ערכת הגלוקגון מכילה בקבוקון עם מכסה מפלסטיק שבתוכו אבקה לבנה סטרילית, מזרק אשר מכיל 1 מיליליטר של מים סטרילים. כיצד מכינים את התמיסה להזרקת הגלוקגון? ראשית, מחטים את הידיים, מסירים את מכסה הפלסטיק ומחטים את פיית הבקבוקון. יש להסיר את מכסה המחט מהמזרק. להחדיר את המחט אל הבקבוקון המכיל את אבקת הגלוקגון ולהזריק לתוכו את כל הנוזל. מבלי לשלוף את המחט יש לנער בעדינות את הבקבוקון עד שהגלוקגון יתמוסס לחלוטין והתמיסה תהיה צלולה. יש לשאוב באיטיות את התמיסה בחזרה אל תוך המזרק. כאשר המחט מכוונת כלפי מעלה יש להקיש עם האצבע על המזרק כדי לשחרר את בועות האוויר. את החומר יש להזריק IM. למבוגרים יש לשאוב ולהזריק את החומר שמכיל המזרק סך הכל 1 מיליגרם. לילד שמשקלו פחות מ-25 קילוגרם יש לשאוב ולהזריק חצי מתחולת המזרק, כלומר חצי מיליגרם. לאחר ההזרקה זמן השפעת הגלוקגון מוערך בין 5 ל-10 דקות. אחות מוסמכת רשאית להזריק גלוקגון בתנאים הבאים: בעת אירוע של היפוגליקמיה חמורה ומסכנת חיים ובהיעדר רופא זמין.